שלום לכולם, ואנחנו היום נדבר על הסקריל. הסקריל זה דרקון ברק, מי שמכיר את הדרקון הראשון שלו, זה היה האויב של החסר של ממש עצבני עם היכולת היחידה שלו. והדרך הכי פשוטה לנצח אותו זה לשים אותו בתוך בית כלא על המים שהוא שם, אבל ככה הוא לא ייתן ברק. הוא יכול מהר לטוס, רואים איפה הוא נעלם. שלו חדה מאוד, הוא חזק נורא ואוסף את הברקים שלו מהעננים. כמה שיותר הוא יגדל, ככה הקוצים שלו גדלים והוא נהיה יותר מהיר, יותר חזק, וככה הוא מצליח. ככה הוא גם אוסף יותר אוכל, בגלל שהברק שלו שהוא מחשמל המים הוא מביא ברק. זה הדרקון החזק ביותר של חסר שם ושל עיקת, האויב המושבע.